שלום וברכה לכולם, שיהיה לכולם יום נפלא ושמח שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אומרת התורה פרשת ראה, פרק י"ד פסוק ל"ב, ככה מסתיים הפרק. אומרת התורה, ושמרתם לעשות את כל החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי נותן לפניכם היום. מה זה ושמרתם לעשות? תעשו, שמרתם ועשיתם. מה זה ושמרתם לעשות? וגם מיד אחר כך מתחיל פרק למד ב', והפרק מתחיל בפסוק א' שאומר, אלה החוקים והמשפטים אשר תשמרון לעשות בארץ אשר נתן השם אלוקי אבותיך לך וכולי. עוד פעם כתוב אלה תשמרון לעשות. מדוע פעמיים? וגם למה תשמרון לעשות? למה לא שמרתם מה עשיתם? תשמרו ותעשו. אומר רבנו חיים ברבי משה בן עטר, רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל אמן. הרי המצוות שעכשיו מצווה אותם הקדוש ברוך הוא, שעל זה אנחנו אומרים ושמרתם לעשות, זה מצוות שתלויים בארץ. מה כתוב בעצם בפרק הבא מיד אחר כך? הבא תעבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים, לאבד את העבודה זרה, לגרש את הגויים, כל מה שכתוב שם בפרק, בתורה. זאת אומרת, זה מצוות שבעצם עכשיו, בנקודת הזמן, שמשה רבנו אומר להם את זה, הם עדיין לא יכולים לעשות את זה. רק כשהם יגיעו לארץ ישראל, זה מצוות התלויות בארץ. לכן לא כתוב ושמרתם ועשיתם, אלא מה כתוב? ושמרתם לעשות. מה זה ושמרתם לעשות? כתוב בתורה אצל אברהם אבינו, אצל יעקב כתוב ואביו שמר את הדבר. מה פירוש אביו שמר את הדבר? הוא ראה את החלומות והוא ציפה, שמר מלשון שמירה, הוא ציפה מתי זה יתקיים. הוא ראה את החלומות של יוסף, הוא ציפה מתי זה יתקיים. שמירה מלשון ציפייה. אומר רבנו אור החיים, זה מה שכתוב כאן, כתוב כאן, ושמרתם לעשות. מה הכוונה? תצפו. גם אם עכשיו אתה לא יכול לקיים את המצוות התלויות בארץ, אבל תצפה, מתי אני כבר אכנס לארץ, אני אוכל לקיים את המצוות התלויות בארץ. ולכן מיד אחר כך, כשהוא מתחיל לצוות אותם למצוות, מה אומר? אלה החוקים, המשפטים אשר תשמרו לעשות. למה תצפו למצוות האלה? שעבד תעבדו את כל הגויים, כל המקומות שעבדו שם. לצפות למצוות האלה. גם אם באדם עכשיו יש מצוות שלא יכול לקיים, תצפה להם לקיים את זה. השם יזכנו לעובדו בלבב שלם שנזכה לעשות רצון השם. מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.